שלום, שלום לכם, שבוע טוב, קול ברמה 92.1, 105.7, 104.3, גם ב-107.4 באופן זמני באזור תל אביב והמרכז. אנחנו כאן פותחים את השבוע בצליל ועומר, שעתיים של מוזיקה פיוטית טובה להנעתכם. תודה רבה וישר כוח לאיש שאני כל כך אוהב ומעריך, אמירם בן לולו, והפעם עם אהרון רזאל וכולם שם. פשוט היה מדהים לשמוע אתכם כאן, ישר כוח לכם. כפי שאמרנו, אנחנו יוצאים לדרך, והפעם רבותיי, יהיה איתנו כאן, יהיו איתנו למעשה שתי הפתעות גדולות מאוד. אחד שמפתיע אותנו במוזיקה שלנו, במוזיקה הפיוטית, בר יוחקשור, שאלוף במוזיקה הסטנדרטית המזרחית ישראלית וחסידית, אבל מסתבר רבותיי שהוא ממקורו במוזיקה הפיוטית הירושלמית. ואנחנו כאן נצא התוכנית הזו להופעה מיוחדת ביחד עם חזן אורח שנחשוף את שמו בהמשך, והחזן הזה הולך להפתיע אותנו בסגנון של המוזיקה הפיוטית החלבית, גם בריו בסגנון הזה. אתם מוזמנים להיות איתנו כאן וליהנות. הנה כבר צוות הנגנים מתכונן לו. אז בוא נאמר שלום לכל הצוות שנמצא איתנו, תודה רבה בראש ובראשונה לבורא עולם שנותן לנו את הכוח להיות כאן, וגם לטכנאי שלנו דוד טוויטו בבני ברק. כאן בירושלים אני איתכם רפי יוחנה, המפיק ישראל קליין, בחדר החדשות זאב שלום. אנחנו יוצאים לדרך רבותיי, מוצאי שבת קודש, פרשת חוקת. השבת הזו מקם רסט, בהמשך נשמיע לכם גם ממקם רסט וגם לפי החלבי מקם בית, אז אנחנו בהמשך נשמע. האמת שזאת הפתעה מאוד מאוד גדולה למישהו שמגיע לכאן, והוא ברוך השם ידיו רב לו בכל סגנונות המוזיקה, אחד מהאנשים המיוחדים שגם ברמה האישית כל כך כיף לשוחח איתו ולשמוע אותו ולדבר איתו. פשוט זה אדם מדהים שידיו רב לו בכל סגנונות המוזיקה. ואנחנו מגלים רבותיי שאותו אחד שנמצא איתנו כאן, שידיו רב לו כפי שאמרנו בכל סגנונות המוזיקה, והלחין שירים למוזיקה החסידית ולמוזיקה המזרחית, וכתב וכל מה שהוא עשה, הכל מתחיל מהמוזיקה הפיוטית. וזה פשוט מרגש אותנו, וזה מאוד מפתיע אותנו, לא יאומן. אבל לא רק המוזיקה הפיוטית, אלא יותר משתייכת למוזיקה הפיוטית החלבית של חוץ לארץ, ועל זה אנחנו גם נרחיב את העירייה ונדבר. אני רוצה גם לשמוע אותו היום בשירה מיוחדת לכבוד חובבי הפיוטים, לכבוד התוכנית שלנו, תוכנית הפיוטים. כמובן שהתוכנית הזו מלאה הפתעות, כמו שאותו אחד יודע להפתיע, ואני כל פעם אומר אותו אחד, אז בוא אני אומר את שמו, בריו חקשור, שבוע טוב. שבוע טוב. מה שלומך בריו? ברוך השם, אתה יודע מה, אפשר להגיד שהחיינו וקיימנו נגיענו, ואתה יודע מה, תקרא לי גם בר יוחאי. בר יוחאי. האמת שפעם אחת בתוכנית של אמי, אז אמרתי לו בוא תשים את השיר בר יוחאי, אז הוא חשב שאני בא להגיד בר יוחאי, אמרתי בר יוחא קשור. כאילו אני תמיד שילבתי את זה ככה, ובסוף אמרת לי שאתה נקראת על שמו, נכון? כן, שם רבי שמעון בר יוחאי, כן. יפה, בריו, תשמע. כפי שאמרתי בפתיח, אתה כזה מוכשר, תודה. ועשית כל כך הרבה דברים מיוחדים במוזיקה. יש עוד הרבה מה לעשות. נכון, וגם במוזיקה הפיוטית. ופעם אחת גם שמעתי כאן חידה בתוכנית של קטע שעשית לוואלה מרה, ולקח הרבה זמן למאזינים להבין שמדובר בבריו חקשור, הזמר שמצטייר כזמר חסידי, וגם אולי מזרחי טיפה לאחרונה, שבכל אלבום יש כמה שירים מזרחיים. כן, כבר מההתחלה. נכון. אגב, רשמתי בכל אלבום מוזיקה יהודית. כן, מוזיקה יהודית. וככה משלב את הכל עד היום, אבל אני שואף, אחד מהחלומות שלי זה להיכנס חזק למוזיקה המזרחית הפיוטית, כי ממנה הגעתי, משם הגעת. אז בוא תספר לנו באמת, קודם כל אתה בחור מאוד צעיר, אלה שמכירים אותך, לא מכירים אותך, צעיר לימים, נראה גם צעיר, נראה בסדר גמור, ובריו, ספר לנו מאיכן התחלת את המוזיקה הפיוטית, כי זה מה שאתה יודע, מעניין אותנו עכשיו, בהמשך נשמע גם על המוזיקה השנייה. אוקיי, לפני שאני אתחיל, אני קודם כל, כל המאזינים שומעים אותנו בעיקר, זה האנשי מפתח במוזיקה, וגם אנשים שאוהבים את המוזיקה, חובבים את המוזיקה. יש לכם הרבה מאזינים. נכון. אז אני רוצה לבקש מהם שישארו איתנו, כדאי להם, כי יהיה תוכנית מעניינת מאוד. ברור. אני מבטיח שיהיה תוכנית נדירה. כולם ישנו בשבת. מי שאוהב דברים נדירים, אכלו צ'ון טוב, נשארים מרים כולם. כן, אז נכון. אז מה יש לך? בוא תספר לנו ככה, ממתי התחלת לשיר?
אוקיי, התחלתי לשיר עוד בתור ילד, בתור ילד קטן, למדתי חזנות. ילד, גיל 5, 4, פעם ראשונה ששרת, מתי? כן, כן, בגיל 5. הנה, אני רואה פה את עמי מימון פה, מחייך, הוא הגיע במיוחד אלינו. כן. כן. עמי, ברוך הבא, שבוע טוב. הוא הכי פה על התוכניות של המוזיקה. כן, נכון, עמי גם מרכז את כל התוכניות. מוסר השמחה, מביא הרבה שמחה. נכון. אז בגיל 5-6, אני חושב, כבר התחלתי ללמוד מוזיקה, בתור ילד קטן. אבי היקר למד אצל הרב אהרון אהרוני. הרב אהרון אהרוני? כן. קודם כל, אתה במקור מישראל? אני במקור מישראל, המשפחה פרסית במקור. כן. ואני הגעתי לאמריקה בגיל 18, בגיל צעיר הלכתי לשם, כמה שנים הייתי גר, וכרגע אני בארץ בינתיים. ואבא שלי למד אצל הרב אהרון עוד לפני 25 שנה לפחות. את המוזיקה הזו, כן. וישבתם בשולחן שבת ושרתם. כן, עוד בתור ילד ועוד אגב, שייתי... מה השיר הראשון שאהבת לשיר או שאתה זוכר ששרת? אני אפתיע אותך על המסיבת חומה שלי. כן. נפה אותך לפני כמה? 20 שנה? כן. בערך. היה שיר שאני לא אשכח אותו כל החיים לדעתי, של אחד מגדולי המוזיקאים עד היום, גדול החזנים, ציון יחזקאל. אני מאוד אוהב אותו. נו, ואיך קוראים לשיר? יש לו גם אישיות. תורה תמימה. אתה מכיר את השיר? תורה תמימה? כן. יש לנו אפילו וידאו נוסטלגי. תנגן לנו את השנייה אחת? כן? שנייה אחת, רגע. זה הולך ככה. תורה, תורה תמימה, תורה, תורה תמימה, ברוך הגבר אשר יבטחו. אתה מכיר את זה? תשמע, אני... ציון חזקאל הוציא, אני לא יודע אם הוא יודע כמה אלבומים הוא הוציא במוזיקה הפיוטית, אני בטוח שזה נמצא או באחת ההופעות שלו, או באחד מהאלבומים הראשונים אולי, נכון? אתה ידוע כאנציקלופדיה. כן, לא, לא, אני לא, לא. פשוט כל פעם אנחנו מכינים את התוכנית ואני מחפש כל פעם מה להפתיע. אוקיי. אז אתה אומר שזה השיר הראשון מעניין, והנה, אתה אומר שהשיר הראשון ששרת, וזה שיר פיוטי גם, ומשם הגעת. ולמדתי את זה רפי ברזני. בגיל 7-8. וואו, רפי ברזני, אחד מהטובים, יפה. ותוך כדי גם למדתי אצל הבן של רבי דוד ריאחי, הרב מתתיהו. מתתיהו, כן, כן. הוא מוכשר מאוד מאוד. נכון. שלושתם, אני אוהב את כולם. כל אחד מהם, כמו, איך אומרים את זה? הם עיצבו לי את המוזיקה. את הדרך במוזיקה הזאת. האמת שתמיד אני אומר שכל אחד, כל זמר, אפילו שהוא לא בקטע של חזנות ולא בקטע של מוזיקה מזרחית או פיוטית, לדעת על בוריה את תורת המקאמים ותורת החזנות, כמה שיותר כמובן, זה רק מעשיר לך ועוזר לך בהמשך הדרך בכל סגנונות המוזיקה. גרסא דינקותא, זה ממש... ומשם התחלת. ואני היום ממש מודה להורים שלי כל רגע שהם נתנו לי ללמוד את זה בתור ילד, כי גם כן זה פיתוח קול, voice lessing, וכל הדברים האלה, ואני חושב שזה שווה. אני ממש... בריו. אני, אתה פשוט מגרה את המאזינים. בוא נשמע אותך, יש לנו כאן קלידן. יהיה לנו גם עוד הפתעות. מה שמו של הקלידן המוכשר? רזיאל, רזיאל המוכשר, רזיאל המלאך. רזיאל המלאך. רזיאל אהרון, כמובן. ועוד מעט אתה מביא לנו כאן הפתעה מיוחדת בהמשך, נשמע. מה אתה רוצה לתת לנו עכשיו בשידור חי כאן? אוקיי, אז אני, האמת היא, אנחנו במקם השבת, זה מקם בית, נכון? נכון. למרות, אתה יודע, אצל החלבים, אפשר תמיד להרבה, נכון. לא תמיד עושים כל דבר לפי המקם. אז אנחנו נתחיל ככה במשהו ככה... פתיחה? כן, פתיח, yeah. והנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. שאנחנו יושבים איתך גם יחד. כיף לי אותך, חלמתי על זה הרבה שנים. ואתה יודע למה אני אומר שבת אחים גם יחד? שאתה גורם למוזיקה הפיוטית, המזרחית והחסידית, להיות בשבת אחים גם יחד. כן, אני חושב שמי שמוזיקאי, איך אמרתי פה בחוץ, מי שמוזיקאי אמיתי, הוא מתחבר לכמה שיותר סגנונות, נכון? נכון. ואני חושב שגם הקהל שלי מהמוזיקה החסידית, לאט לאט צריכים... נראה לי שלמדו ממך הרבה זמרים ו... משתדלים. היו כמה... משוררים גם חסידים לשיר מוזיקה פיוטית, והנה שמענו את האופה נשקונה אצל מנדי ג'אופי, נכון? נכון, נכון. אז יאללה. מורדכי בן דוד, שאני מחבושה, איזה שיר הוא שר איתו? כן, כן. והיא בשורנלך, משהו כזה. יחד שבטי, נכון. יאללה, בואו נצא לדרך, רבותיי, הקלידן שלנו. וואי, וואי, וואי. אנחנו בשידור מיוחד עם בר יוחק שור, בר יוחק שור היקר. בר יוחאי. בר יוחאי, בבקשה. שבוע טוב לכולם. שיר המעלות. לד
דוד הנה מה טוב ומה נעים שבט אחים גם יחד Let's go! הנה מה טוב ומה נעים הנה מה טוב ומה נעים שבט אחים גם יחד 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 איווה! יחד, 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 יחד אשרי עם שככה לו אשרי עם שככה לו לי, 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 לי יחד, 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 יחד איווה! עדים לנו כוח ומרום לתורה שהיא חלום האל תמיד יהיה האל שלעולם לא ניפרד אני עומד על הבמה ושר לכם מהנשמה האל תמיד יהיה האל שלעולם לא ניפרד שמחה גדולה לילה הלילה לילה לילה שמחה גדולה לילה הלילה לילה שמחה גדולה לילה הלילה לילה שמחה גדולה לילה הלילה אנו באנו לשמוח עם אחר רוקדים ושרים כולנו ששים וגם שמחים הלילה אנו באנו לילי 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 רוקדים ושרים כולנו כולם רוקדים עכשיו הלילה נמחוק כפיים שמחת תהיה כפליים יאללה נמחוק כפיים יאללה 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 שמחה גדולה הלילה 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 שמחה גדולה הלילה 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 שמחה גדולה הלילה
רפאל עלינו שמחה וחיים טובים לחייך תננו תמיד נהיה שמחים יוסף פעל עלינו שמחה וחיים טובים לחייך תננו לעד נהיה שמחים יאללה למחוא כפיים לכבוד ירושלים יאללה למחוא כפיים שמחה תהיה כפליים שמחה גדולה הלילה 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 קדש עלינו שמה אליה אלי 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 איזה יופי, פשוט מדהים, לא יאומן, ואני חייב לומר לך שאני שומע אותך, ויצא לי להיות, אתה יודע, בקהילה בארצות הברית, בקהילה החלבית, גם בניו ג'רזי, ואתה מחזיר אותי לתוך הבתי כנסיות שלהם, והם פשוט, זה פשוט לא יאומן. וכל כך כיף להיות שם. תודה רבה. אני אגיד לך למה כל כך כיף להיות שם, כי אתה מרגיש שהם כל כך דבקים נכון. בשירה, והם לא מחפפים. הם אמיתיים. משהו, אני אוהב לא את רק זה. האמיתיות, הם כל כך לא מחפפים. חפפים, הם כל קטע שיש עליו מנגינה, הם פשוט מלבישים מנגינה, ואני כל כך נדהמתי, אולי התושבי ארץ ישראל לא יודעים, אבל שם אפילו במוצאי שבת הם מנגנים את התפילה בערבית, נכון. כמו ערבית של שבת. אני יכול לספר לך סיפור קטן? כן. אגב, לפני זה אני חייב להגיד, אתה יודע, זה הדבר ידוע, חינכו אותנו עוד בילדות, שזה המוזיקה שהייתה בבית המקדש, נכון. חד וחלק. טוב. זכינו, ברוך השם. אני יכול לספר לך משהו קטן. לפני כמה שנים, תשמעו גם אתם פה, מי שנמצא באולפן, הגעתי לקהילה של המצרים. אני מדבר איתך על הרב אלוף, חכם עמנואל, כן, כן. אלוף. אני מאוד אוהב את הקול שלו, ההבדלה שלו זה ממש מיוחד, וזכיתי להכיר את הרב כמה פעמים. ויום אחד הגיע הראשון לציון, אני חושב שזה היה הרב אמר, אם אני לא טועה. כן, כן. הוא הגיע לשם בשבת. ואמרו שהוא הגיע אחרי סעודה שלישית, וזה טוב. הגיעו כל מיני, כל החזנים וכל הרבנים, רבני קהילות הגיעו לשם. פתאום בערבית, אני שומע רק את הלמנצח, את מה שאמרים לפני התפילה, פתאום אני שומע, זה מישהו עם קול ערבי. עכשיו חשבתי, אני מדבר אותך ברצינות, חשבתי שזה מישהו ערבי. אני שומע אותו ממש כזה, יודע, הוא עושה כזה, יאל חביבי, יאללה, כזה, אתה יודע, כזה ממש עם יבדה, האקסנט היה ממש. כן. אני אומר לעצמי, מה זה, מאיפה הביאו את החזן הזה? מה, מירדן? מסוריה? אני מדבר איתך ברצינות. ומי זה היה? ואני בדרך כלל, יש לי קליטה חדה. התברר שזה זמר שאני גדלתי עליו בתור ילד, הוא כמה שנים מעליי, אני עכשיו 25, אולי הוא כמה שנים מעליי, ובתור ילד הוא היה ילד פלא מאוד מאוד גדול, קוראים לו עמנואל שלום. וואי, עמנואל שלום. תשמע,
הוא אחד מהכי... פגשת את אחד מהחזנים הטובים, ולא רק חזנים. אני הייתי איתו בתלמוד תורה, למדנו ביחד, הוא היה ילד הפלא. כן, היה לו שיר. מנואל שלום. היה לו שיר. אגב, הוא צריך להגיע גם לתוכנית שלנו, למאזינים שכל הזמן שואלים. כן, מנואל שלום גם. היה לו איזה שיר, אם אתה יכול לנגן לי ככה קטע קטן, זה קטע כזה טורקי, זה הולך ככה. תנסה, תנסה, את הטוב תעשה. מכיר? תשתדל כל הזמן, אל תאמר מה יצא. תנסה, תנסה, את הטוב תעשה. תשתדל כל הזמן, אל תאמר מה יצא. ואילו גם את זה גם כן. אנחנו ככה, תגיד. כן, נכון, נכון. נו, ואיזה משהו. גדלנו על השיר הזה. זה שיר שאני זוכר בתור ילד, הייתי שר את זה, היה לי דודה שהייתה מוכה מזה תמיד. כן. כי זה מילים שמעודדות. נכון. על ניסיונות ועל כל מה שקורה עלינו. האמת היא, עשיתי עכשיו שיר חדש, אם כבר אנחנו מדברים על זה. שיר חדש דווקא לא בסגנון הזה, גם עם המילים האלה. לא להפסיק את השמחה וכל מה שקורה בעולם, כל הניסיונות והדור הזה, עצבות, כל אדם יש לו עצבות. נכון. זה נועל שערי שמיים, הבעל שם טוב אומר. ותפילה פותחת שערים נעולים, ולשמחה יש כוח לשבר את החומות. היה לו עוד איזה שיר על הרב עובדיה. זה היה ממש. הנה, זה השיר. אפשר לתת לי רק לידים. הנה השיר. כן. אז יודע, אנחנו, אתה הזכרת את הרב עובדיה, ובדיוק עכשיו אנחנו... וואו. שנה. עוד אותו. יותר משנה. כן, אני אומר השנה, יום השנה, כן, כבר שנתיים. כן, כן. עוד מעט. הזמן עובר מהר, ואתה מכיר את ה... הנה, אני רואה שאתה מתחבר גם לשירים של... גדלתי על זה. כן. אני גם מחדש לך, יש לי במשפחה כמה מוזיקאים, אנחנו תכף נספר עליהם, זה הפתעה. עוד כמה רגעים. טוב. מה אתה הולך להפתיע אותנו עוד, בריו? הנפלה עטרת ראשנו אגב על הרב עובדיה. כן, נפלה עטרת ראשנו, זה אתה... עשיתי את זה לרב שלנו, לצערי הרב. כן. הרבה אגב חלבים בניו יורק, בפלורידה, סיפרו לי שמכירים את השיר הזה, זה שיר עם הרבה נשמה. נכון, נכון, נכון. לצערנו הרב זה היה בתוך ההלוויה של מרן. כן, אני זוכר את הימים, ואני זוכר שגם השיר הזה התנגן תוך כדי כל התקופה הזו. כן, גם פה ברדיו המון המון פעמים. נכון. אני רוצה לספר לך על משהו, אם כבר אנחנו מדברים על ילדים ועל צעירים, יש לי במשפחה כמה מוזיקאים, מיום ליום אני מגלה עוד ועוד ועוד. אחד מהם, אתה מכיר את המושג וראית פעם כאלה שהם בתחילת הדרך שלהם יחסית, ואומרים לך עוד כמה שנים תזכור אותם, ופתאום אתה רואה שהם מגיעים רחוק. נכון. לבחור הזה, אני חותם עליו. ועכשיו אנחנו רבותיי להפתעה. הגיע לכאן בחור מיוחד, גם כן... אפשר להגיד נער. נראה מבטיח. בן כמה אתה? שבוע טוב, אני בן 15 וחצי. ואיך הקשר שלך לבריו? אני אחיין שלו, וברוך השם אני שומע אותו בעולם החסידי. אתה כבר נשמע יותר מבטא פיוטי כזה, נכון? על כל המקמה, יש לו דחיית וכל זה. מה שמך, מותר לנו? כן. יוסף חיים אהרוני. יוסף חיים אהרוני, ולפי החטא נראה לי שאתה יודע לבצע ביצועים יפים. ואני גדלתי על כל ה... הוא גם מדיין לנגן על כינור. בוא ניתן למאזינים. לשפוט. קיצור, תזכור אותו, אני כבר הפגשתי אותו עם נערי, כן? ועם עוד כמה חזנים ומאמינים. יוסף חיים אהרוני. הגיע רחוק בעזרת השם. וואו. כן. כן. חבר'ה, תזכרו את השם הזה. אני חושב שאנחנו הולכים להיות מופתעים. אז מה אתה רוצה לשיר לנו? בעלי ג'וואב. וואי, וואי, וואי. לקחת שיר וכבר הזכרת אותו בערבית, אז תן לנו. שסבח פק. אגב, הוא נהיה לאט לאט זמר הבית בגיל הזה של ה... הוא לומד גם בישיבה, לומד תורה. כן. ומשלב עם את זה במוזיקה. אתה יודע, בלי מוזיקה אי אפשר. נכון. אני לוקח את ברוך השם, את העיקר שלי זה התורה. מוזיקה זה... נכון. אל תצטנע גם הרב עובדיה, הדבר המיוחד שהיה, שהוא היה שולט בכל המוזיקה, בתורת המקאמי. נכון. איך אומרים, כל דבר אפשר לקחת אותו לטוב. ואפשר לספר גם כן שהוא שר הרבה פעמים לעדה את טריפולטאית. גם החלבים וגם הפרסיים וכולם. אז תיתן לנו קטע לכבודם של הטריפולטאי. בושאי, נכון? בושאי. זה שם, יאללה. כן. אז בבקשה, אתם מוכנים? הקלידים, הנה, בבקשה.
אלי אלי עיני אלי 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 שלכן מה לידי שבוע טוב שמח וכל בלמיים ברוך השם שלנו הידי העין הידי שמח שיש כבת יוזי לי אור עילן תום
ابعد لي جواب ابعد لي جواب ابعد لي جواب ابعد لي جواب بيدي ابعد لي جواب جواب الى عد لي العد التائل Lele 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 l
ונוחים
ליבי Yeah.
יאומן רבותיי, מה שקורה פה זה פשוט, מאיפה הבאת אותו? תשמע, הוא עוד צעיר, תחשוב מה יהיה עוד כמה שנים, עכשיו הוא עושה עוד פיתוחי קול, ו... יוסף חיים אהרוני, אני מאמין שעוד כמה שנים הוא ישתפר עוד יותר ברמה גבוהה, כן, אביו היה גם כן, חבר כן? מאוד גדול. אז כן. אני, תשמע, קודם כל יש לך כאן כרטיס ירוק באולפן ובתוכנית שלנו, וככל שתגדל עם הזמן אנחנו שומרים נלווה אותך תמיד, וכל פעם שיש איזה משהו שאתה רוצה לחדש, להוסיף לנו, אנחנו כאן. תודה רבה, באמת בריו, תודה רבה. תשמע, באמת יפה מאוד, יפה. גם אתה, ההשתתפות שלך בתוכנית, בשיר שלו ובשירה בכלל, מדהימה. אני גם רואה שאתה, מעבר לזמר, אתה גם יודע להיות צולן, מנחה, כאילו, אתה יודע, מנהיג, מנהיג את הלהקה ואת התזמורת וגם את הזמר. זה מיוחד. משתדלים, כן. זה מיוחד. חשוב לי גם הסאונד, גם כן, שיהיה כיף לשיר. אני רוצה שהמאזינים ייהנו. נכון, נכון מאוד. בריו, דיברנו כל כך הרבה, ואני חייב לומר לך שהמאזינים כל כך אוהבים לשמוע שירה, כן. ודיבורים זה חשוב מאוד, ולהבין, וכל הדברים האלה, אבל אני חייב, אתה לא תלך, לא תצא מכאן, מבלי שאתה תשאיר לנו גם עוד איזה שיר. אין בעיה. ואתה יודע, האלבומים שלך, יש לנו שלושה אלבומים שאנחנו מחזיקים ביד. כן. האלבום הראשון, בריו, וממנו יש שיר ושבחה, זה נקרא. שיר, כן, שיר ושבחה, הלב וזמרה, כן. איזה שיר יש בו? השיר ושבחה, שהוא השיר המזרחי, המיוחד. זה דווקא שיר שמתחיל דווקא במכה מסוים, כן. אבל זה חסיד יותר, יותר כמו פעם, של כן. בפולין עם הקלרינט. זה מדהים לראות כמה אתה משלב בין המכה. עוד ישמה, עוד ישמה, באלבום עוד הראשון. עוד ישמה, כן. יש דווקא הרבה פייטנים וזמרים שמכירים את זה מהאירועים. יותר זה... בסגנון של החלבים, נכון? כן, גם זה רוניוס, אם אתה מכיר רוניוס הקנר. נכון. ואריק, גיטרה. יפה. ובאלבום, אני מזמירות, זה אלבום, זה היה אלבום בין הראשון לשלישי. השני. כן. לשלישי, ושם כן. ושם עשינו שיר אחד במיוחד לחלבים, כי אני מאוד אוהב אותם בתפילה, בשבת, שרים את השיר הללויה, אם אפשר לשמוע את זה גם ברגע. בוא נשמע. זה שיר שקראו לו אדר, יוסף אדר, דווקא ישראלי, שיר שכבר קיים 50 שנה, מי שגדל בארץ ישראל של פעם, ואני מאוד אוהב את השיר הזה. זה שיר עם הרבה נשמה, הם שרים את זה כל שבת בהללויה, ו... בוא כן, נשמע. כן, זה. הללויה, הללו אל בן קודשו, פשוט מדהים. טוב, תשמע, אנחנו רוצים להספיק לשמוע אותך בעוד שיר, בריו. באלבום השלישי גם כן. כן, איפה האלבום השלישי? הנה הוא פה. זה בריו 2, כן. איזה שירים יש פה שהם... יש שם שלושה שירים מזרחים. כן. וזה רק ההתחלה, אני יכול להבטיח בעזרת השם בלי נדר. יאללה. יש סיכוי שאנחנו נראה באחד האלבומים שלך שיר כמו אלעד ללעד או כאלה. או בסגנון. האמת, אני רוצה... מה הסגנון שאתה אוהב? אני אוהב... להכניס לאלבומים. אני רוצה להכניס שגם הקהל הרחב יכול להיות גם במוזיק, גם הקהל היהודי, בוא נגיד ככה. להתחבר. כן, ולעשות, להכניס להם את הפיוטים לאט לאט, אפילו בלייט כזה, נכון, אפשר. נכון. ו... כמו שעשו הרבה כן. חדשים, למשל איציק אשל, נכון, אלבום נכון. לשירי שבת. אני מאוד אוהב את איציק. כן. אחד מהחלומות שלי היה לשתף את הפעולה יום אחד באלבום שבת. לא לדעתי, מוכר, עוד אותו יצא זה, ג' נראה לי. אני יודע, כן, לדעתי זה אלקוט יוסף של המוזיקה של שבת. נכון, נכון. עכשיו, יש פה דווקא שיר של שבת, יום שכולו שבת, כן. זה דווקא מתחיל עם מוואל. אני חושב שזה מתאים, אתה יודע, למאזינים. אני חייב לשמוע. למי שהמחותן שלו, יש כאלה ש... אני חייב לשמוע, לא, לא, לא. אמרת מוואל, בוא נשמע. כאילו, מתוך אירוע. כן. ינלי, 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 ינלי,
יובל בן אהואן. כן, ואז עובר ל... הוא ינחילה יום שכולו שבת ומלוכה. הרחמה הוא ינחילנו יום שכולו שבת ומלוכה. אגב, זה לחן חדש, לא שלי. חבר מאוד טוב, מישהו מהמשפחה שלו הלחינו את זה. דווקא בוחרי. מה זה הקולות רגע שאנחנו שומעים שם? זה מאירוע. ויש שם את אריק שחר על הגיטרות. דווקא אריק שחר מאוד מוכשר. ואני אתן קרדיט גם כן לאבי זיו, אבי ז'אנו, באותו זמן היה איתנו באולפן, עשה איתנו את זה. זה בס, אריה ברקוביץ', אתה יודע, אריה ברקוביץ', הרי הוא ליווה פעם את זוהר גוב, אמרתי לו, אני רוצה שתעשה לי כמו פעם. וזיר אותנו לימים שלו. כן, כמו, זה המוזיקה האמיתית. טופים, ברק בן צור, פסנתר, הבן של, דווקא פסנתר, למי אתה פסנתר? חושב שהבן של משה לאופר, הצעיר, בני לאופר. לא יומן. כן, ואז זה עובר, עכשיו יש הפתעה בשיר הזה. נו. עוד כמה רגעים, אתה תשמע משהו... אני מקווה שיהיה... עד שההפתעה תגיע, יש עוד שירים שהם פיוטים, כאילו שירים יותר מזרחים. שיר בשם אמונה עם מלך, זה כזה פיוט כזה. כן. לא שם מלך של גד אלמן. ומיתרי השמחה, להיות בשמחה, אז משמיעים את זה דווקא הרבה פה ברדיו. תשמע, אפשר לחלק את האלבום של... בוא נשמע. הפתעה. לקחתי מקלה של בוזבוז עם אשכנזי בניור. נו. משירו קווייר, שירה. איזה שילוב, לא יאומן. עכשיו זה באשכנזית. נו, בוא נשיר ביחד, נו. שבת ומנוחה, הרחמן, הוא ינחילנו יום שכולו שבת ומנוחה, הרחמן. מזרח ומערב. מזכיר לי קצת את יעקב שואקי שר גם. יכול להיות. כן, יעקב מאוד מוכשר. כן. אתה יודע, הוא חצי ספרדי. צריכה למגן, הייתי איתו בג'אזי. זכינו לשתף פעולה. אגב, שהתפללתי שם בבית כנסת של יעקב שואקי. של הדוד, הרב שואקה. כן, כן, שם, נכון, נכון. חזנתי פעם חצי. אז בדיוק, עליתי שם חזן, ואני פעם ראשונה חזן בבית כנסת ביהדות חלב. וחיפפתי באיזה מנגינה, כמו שאצלנו פה בארץ לא עושים מנגינה על איזה קטע בתפילה. אז החזירו אותי, אמרו לי, לא, תעשה את זה עם מנגינה. כן, ממש. מאוד היה חשוב להם לעשות מנגינה כל דבר. הם רוחניים מאוד, כן. נשמע את הסיום? אני חושב ששברנו סיפו שאנחנו משמיעים פה שיר אשכנזי, אתה יודע, אבל זה פיתוי כזה, אתה משמיע מזרחי. זה בסדר, כל המזרחים שרים גם שיר חסידי. הכל אותו דבר, זה מוזיקה יהודית. נכון. עכשיו זה הסיום. יש מוואל בסיום? עדיין לא. אני חושב בגרסה מעודכנת תעשה. אולי באירוע. בריו חקשור, איפה הכפיים שלכם? פשוט לא יאומן, איזה יופי. וגם ליוסף חיים אהרוני שהפתיע אותנו כאן. אנחנו רוצים להודות לכם שבאתם לתוכנית. תודה רבה. ואנחנו נודה גם בשיר אחרון שאתם תשירו כאן ביחד. ואני חייב לתת תודה, כן, אני חייב. הוא מוכשר. גם אתה בהמשך, אבל פשוט בחור כזה מוכשר, שיודע כל כך להשתלב ושילוב כל כך מהיר בין כל הרעיונות מעכשיו לעכשיו שלכם בשביל. שירה. רזיאל אהרון, הקלידן בעל אצבעות הזהב, פשוט עשה כאן את כל סוגי הכלים בקליק הזה מיוחד. יפה מאוד. אז תודה רבה שוב, בריו. תודה רבה. תודה רבה לך, יוסף חיים אהרוני, שבאת, ואני מאחל לך שתעלה ותצליח במעלות התורה והשירה בעזרת השם. אמן, אמן. תודה רבה גם לך. ברכה והצלחה. עם איזה שיר אנחנו נחתום? האמת היא, יש כמה אופציות, אז אנחנו נתחיל. קודם כל, האמת היא, הבמה שלכם, אוקיי, בבקשה. אני אוהב בדרך כלל לשיר שיר משלי, אתה יודע, זה כמו ילד שלי. עכשיו, בגלל שיש לי עד היום, יש לי תליות בשמחה, אולי נכניס אותו בהמשך. זה שיר ככה מזרחי, ואני רוצה להתחיל דווקא עם שיר שחשבתי עליו לאחרונה. הייתי אצל חכם שמואל בן עטר, נו, השארנו את זה כל החג בשבועות, עוד פעם ועוד פעם. הוא אומר שיללי, אומרים יוולי זה צער ויללי זה שמחה. אז אני לא יודע... תיתן גם וגם, זה אלה שיש להם צער ואלה ש... זה הולך ככה. זה שיר במקור, זה שיר ערבי של חפלה.
אני מאוד אוהב את זה, אני רוצה שהמאזינים גם כן ישמעו ויהנו, ואולי נשאיר את זה בלאט לאט באירועים בעזרת השם. אז הנה, עם השיר הזה אנחנו חותמים, תודה רבה שבאתם, בוא נשמע בבקשה, חותמים את הרעיון, כמובן שאנחנו נמשיך את התוכנית מיד לאחר השיר שלכם, בבקשה. ילל יללי, יאוול יאוולי, קוד הלילה עד השמיים. ובליבי נישא תפילה, תקווה בלב האמונה. ובליבי נישא תפילה, תקווה בלב באמונה. יאוולי יאוולי, יאוולי יאוולי, יאוולי יאוולי, יאוולי יאוולי, יאוולי יאוולי.
חביבי. נברך לאלוקנו, נברך לאדוננו, נברך למלכנו, למושיענו. כאלו נברך לדורנו, נברך למלכנו, למושיענו. אברך המן, אברך המן, שבקולנו השם אלוקנו. תודה רבה לכולם, שיהיה לנו שבוע טוב ומוצלח. יפה מאוד, יישר כוח לבר יוחק שור, איזה יום.